גרייט. אבא, אתה רוצה כך? אחד. עוד אחד. או, דם ענק. אתה משנייה? היו ארבע? ארבע חברים. כרגיל. פרט בני ליקונה אתה משנייה, אתה פוס פרש נפרש isa ka daw isa ka lungi at ako sa oda ka raga ka na makak akad ka oda ka die dai ma ay ma ohebe to ze parang